היהדות מדברת הרבה על גן עדן, עולם הבא, תחיית המתים. מה המשמעות של כל אלה? איפה בכלל נמצא גן עדן? איך ייתכן שמתים יקומו? מה פשר המשפט המפורסם שמופיע בדברי חז"ל? שית אלפי שנים קיים אלמה, ששת אלפי שנים קיים העולם, וחד חרוב. אלף אחד הוא יחרב. האם הדברים כפשוטה ממש? נעמוד על השאלות האלה מנקודת מבט יהודית עם כמה יסודות שמסתעפים מהנושא.